אולי זה נראה לכם מכור, אולי זה נראה לכם ששימו לי כסף, אבל אצלי התוצאות מדברות בעד עצמם. שמי מונסונגו ג'קי, אני מנכ"ל ובעלים של חברת פוזיטיבה ליבוא ושיווק בע"מ. אנחנו מתמחים ביבוא פרללי של כל המותגים בארץ, והייתי משקיע מאות אלפי שקלים בחודש. אם אני אומר מאות אלפי שקלים, זה מאות אלפי שקלים. משקיע במקדמים, משקיע בחברות פרסום, משקיע בימי צילום. נכנס להוצאות שאני אומר, בוא'נה, אתר, זה לא דבר קל בכלל, למה נכנסתי לדברים כאלה? כי שקלתי גם לסגור אותו, היו פעמים שראיתי אותו לא כלכלי, לא כדאי. והיום אני מבין, היום שאני נמצא עם חברת אצקל, שזה אפשרי, שזה כדאי וזה כלכלי. אני מדבר על מחזור של בין 700 ל-800 אלף שקל בחודש, שלא האמנתי שאני אצליח להגיע למקומות האלה, ובשבילי זה כאילו להרוויח את האתר מחדש. המערכת מלאה בהמון המון אפשרויות ומאוד קלה לתפעול, במיוחד לאנשים כמוני, שלא באתי מהעולם הזה, של העולם הטכנולוגי. אני משתמש בדאטה שלא יכלתי לקבל משום חברה אחרת, והיא מביאה אותי למקומות נהדרים וללקוחות חדשים, ואני מופתע ממנה כל פעם מחדש. ואני באמת ממליץ לכל אחד לעבוד עם החברה הזאת. בהצלחה שיהיה לכם.